שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. בשיעור קודם למדנו מה זה מטריצה ריבועית. בשיעור הזה נכיר את המטריצה הריבועית הראשונה, שנקראת מטריצת היחידה. בואו נראה מי היא. מטריצה מסדר N על N, זוכרים? ריבועית N על N, שבה יש אחד באלכסון הראשי ואפס בכל מקום אחר, נקראת מטריצת היחידה. מסמנים אותה IN, ולפעמים, אם אני לא רוצה לציין את הסדר, אני פשוט אכתוב I. בואו נראה איך היא נראית. IN, או כמו שאמרנו, פשוט האות I, 1 עם באלכסון ואפסים מחוץ לאלכסון. הנה לדוגמה, I2, זה אומר, מטריצת היחידה מסדר 2 על 2, 1 באלכסון, 0 בחוץ. I3, מטריצת היחידה מסדר 3, הנה היא. גם אם לא הייתי כותבת 3, היינו רואים שזה 3 על 3, לכן לא חובה לציין את הסדר, רק שאנחנו רוצים להדגיש את זה. בואו נראה את הכתיבה המתמטית של מטריצת היחידה. i במקום ה-i,j, אנחנו בדרך כלל מסמנים אות קטנה לפי האות הגדולה, אבל האות הגדולה אצלנו היא i, והאות הקטנה i משמשת לאינדקסים, לכן בחרתי באות e. אז i במקום ה-i,j, יושב האיבר EIJ. מי הוא EIJ? 1 כש-i שווה ל-j, 0 כש-i שונה מ-j. זו הכתיבה המתמטית של מטריצת היחידה. שימו לב שהשם I הוא סימן שמור. מה זה אומר סימן שמור? סימן שמור פירושו. אסור להשתמש בסימן הזה בשביל דברים אחרים. למשל, לו הייתי רוצה לקרוא למטריצה הזו I, אסור. I זה רק 1, 0, 0, 1. אני לא יכולה לקרוא I למטריצה שיש בה מספרים אחרים. זה הכוונה בסימן שמור, כדי שכשאני אכתוב I, אתם תדעו למה אני מתכוונת. הנה התכונות שמאפיינות את מטריצת היחידה. אז מה כתוב כאן? כשלוקחים מטריצה A כלשהי, שימו לב, M על N, מטריצה מכל סדר שהוא, וכופלים אותה בצד ימין עם מטריצת היחידה בסדר המתאים, אם זו M על N, המטריצה שכופלים בה צריכה להיות N על משהו. אבל זו מטריצה ריבועית, לכן זה n על n. אז לוקחים את a, כופלים ב-in, מקבלים את a. לא קרה כלום. גם כשנכפול משמאל, נקבל ש-i כפול a שווה ל-a. אבל זו לא אותה i, הכל תלוי בסדר של a. בנוסף, כשלוקחים את i ומעלים בחזקה, כופלים את i בעצמה שוב ושוב ושוב ושוב, לא קורה כלום, נשארת המטריצה i. זה די ברור, נכון? זה נובע מפה, כי i כפול i ייצא n i. נעשה את זה שוב ושוב, ונקבל ש-i בחזקת k נותן i. אנחנו לא נוכיח פה את הכל, אנחנו נוכיח אך ורק את סעיף מספר 1. אנחנו נראה ש-a כפול i שווה ל-a. דבר ראשון שמוכיחים שוויון בין מטריצות, צריך להוכיח שוויון סדרים. אז הפעם זה יוצא ממש פשוט. אפילו לפני רגע הסברתי, אבל בואו נראה את זה שוב. A כפול I, A זה M על N, I זה N על N, הכפל מוגדר והתוצאה M על N. וזה אמור להיות שווה למטריצה מצד ימין, שזו A, שגם היא מסדר M על N. אז שוויון סדרים מתקיים. עכשיו נראה שוויון האיברים. אני צריכה להראות לכם שכשאני אקח איבר במטריצה A I במקום ה ij אני אקבל את אותו איבר כמו במטריצה A במקום ה ij בואו נראה שזה באמת קורה. אז הנה, אני לוקחת a כפול i במקום ה-i,j, לפי הגדרת כפל מטריצות, סכום AIK i, k, -E k,j, כש-k רץ מ-1 עד n. בואו נכתוב את הסכום הזה בצורה מפורשת, שיהיה לנו קל להבין מה כתוב כאן. יש לי I a, i1, e 1 j ועוד ai 2 e 2 j וככה זה ממשיך וממשיך. שימו לב שבאיזשהו שלב, k מקבל את הערך j, ואז אנחנו מקבלים a, i, k, אבל k הוא j, זה a, i, j, e, j, -J וממשיכים הלאה. עכשיו, מה אנחנו יודעים על המטריצה i? כל האיברים הם 0 פרט למקרה של האלכסון. מה קורה באלכסון? i שווה ל-j, או k שווה ל-j, כלומר, כל האיברים שפה הם 0 פרט לאיבר אחד, שבו האינדקסים שווים. הנה, זה האיבר היחידי שבו האינדקסים שווים. ומה יהיה הערך של האיבר שם? הערך של האיבר הזה, EJJ, הוא אחד, כי במטריצת היחידה יש 1 על אלכסון. אז בואו נציב. מה אני אציב? שזה 0 וזה 0, כולם 0 חוץ מאיבר 1, שהוא 1. הראשון כפול 0 ועוד השני כפול 0, כולם תורמים 0, פרט לאיבר 1. AIJ כפול EJJ שהוא 1. ייצרנו את ה-1, ומה אנחנו מקבלים בסוף? AIJ. AIJ קטן, זה בדיוק האיבר במטריצה A במקום ה ij מה קיבלנו? שבמטריצה A, I במקום ה ij יושב לו האיבר של A במקום ה ij ולכן AI שווה בעצם ל-A. זהו, זה מסיים לנו את ההוכחה. הנה עוד כמה דברים שמאפיינים את מטריצת היחידה. עושה רושם שמטריצת היחידה נתנהגת כמו המספר 1. למה? 1 אדיש לכפל. מספרים, i אדישה לכפל מטריצות. Hmm, נראה שהן מתנהגות אותו דבר. מטריצת היחידה ואיבר היחידה 1. זוכרים? לאחד קוראים יחידה. הם מתנהגים אותו דבר. היא גם נקראת מטריצת היחידה. רק דבר אחד תמוה, יחידה באנגלית אומרים unit, אז למה לא סימנו אותה ב-u? למה סימנו אותה ב-i? יש לזה סיבה, אנחנו נראה את זה בהמשך, למה למטריצת היחידה קוראים דווקא i ולא u? יש לזה סיבות, אבל עדיין מוקדם לדבר עליהן. הנה שאלה מעניינת, a מטריצה ריבועית, האם a ועוד i בריבוע שווה ל-a בריבוע ועוד שני a ועוד i? כן, נכון, במספרים זה עובד. תחשבו לרגע, אם היה לי פה מספר ועוד אחד ואני מעלה בריבוע, נוסחת הכפל המקוצר. A בריבוע ועוד פעמיים A ועוד אחד, זה מה שיוצא. האם גם פה זה נכון? מעניין, אמרנו הרי ש-I מתנהגת כמו אחד. כן, זה עובד. בואו נראה למה זה עובד. A ועוד I בריבוע שווה, לפי הגדרת חזקת מטריצה, זה המטריצה כפול עצמה. A ועוד I כפול A ועוד I. לפי תכונות של כפל מטריצות אפשר לפתוח סוגריים. מקבלים, A כפול A זה A בריבוע, A כפול I, הנה, I כפול A, הנה, ו-I בריבוע. רגע, A בריבוע זה A בריבוע. A כפול I, הרגע אמרנו, זה A. I כפול A, גם היא שווה ל-a. אמרנו, לא משנה אם כופלים מימין או משמאל, זה נשאר a. ו-i בריבוע זה i. i בכל חזקה זה i. עכשיו נחבר את a ו-a ונקבל a בריבוע ועוד שני a ועוד i. הנוסחה עובדת. וואו, ממש אותו דבר. הנה עוד שאלה. a מקיים את a בריבוע שווה ל-i. האם בהכרח a שווה ל-i או a שווה למינוס i? נכון, במספרים זה עובד. A בריבוע שווה ל-1, מי זה A אם הוא מספר 1 או מינוס 1? גם במטריצות זה קורה. הפעם התשובה היא לא. הנה דוגמה. אני לוקחת את A להיות המטריצה 1, 0, 0, מינוס 1. זו לא I וזה לא מינוס I. ב-I צריך להיות 1, 1. במינוס i זה מינוס 1 כפול i, צריך להיות מינוס 1, מינוס 1. פה יש לי פעם 1, פעם מינוס 1, זה לא i ולא מינוס i. בואו נראה למה שווה a בריבוע. זוכרים איך כופלים? צריך לכפול a ב-a. מה אנחנו מקבלים? תעשו את החשבון. אנחנו גם יודעים כפל מהיר. קחי שורה ראשונה, הנה. קחי מינוס שורה שנייה, הנה. קיבלנו את i. A ו-a היא לא i ולא מינוס i. כן, מטריצות הן ממש לא מספרים. צריך מאוד מאוד להיזהר. אז i מתנהגת דומה למספר 1, אבל היא ממש לא המספר 1. הזהירות, לא כל דבר מתנהג אותו דבר. זהו חברים, סיימנו להפעם, תודה רבה. בשיעור הבא נראה מטריצות מיוחדות ריבועיות נוספות.